טוב, אתם יודעים שישראל זה פלאפל, ישראלים מתים על פלאפל, וככה גם אני לא יכול לעמוד בפיתוי הזה של כדור פלאפל חם. אז לקחתי כאן סלמון, קצצתי אותו והכנסתי אותו לתוך העיסה של הפלאפל, עשיתי עיסה ירוקה כמו שצריכה להיות עיסת פלאפל, ועשיתי סלט מגניב כזה מקולורבי, לליק ופטריות. טיבלתי אותו מינימלית בלימון, שמן זית ומלח. כדורים חמים יוצאים ישירות לסלט, ואתם לא רואים את הדג בכדור, אבל אתם כן מרגישים אותו בביס, וזה טעים מאוד. עשיתי גם טחינה של סלק אדום, שישבה מעולה על הסלט הזה. כאן אני אוכל חצי פיתה עם פלאפל, כי אני פשוט לא יכולתי לעמוד בפיתוי הזה. אבל וואלה, לכו תנסו, זה ממש ארוחה שלמה, מלאה. וזהו, לעוד מתכונים, תעקבו, שתפו, אוהב אתכם.